אחד בית השואבה ששואבים מים מן הבאר. הבאר הזאת היא הבאר של תורה שבעל פה. צריך האדם לפתוח את המעיין שבנפש ולהיות בבחינת מקבל. המעיין הזה הוא המעיין שעולה מלמטה, עולה למעלה עד לפסגת המזבח, יורד חזרה להפרות את הבאר שלמטה כדי שאפשר יהיה לשאוב עוד פעם. בית מדרש, תורה והלכה שעושה את זה כל השנה, יפה עשה ש... בשמחת בית השואבה הביא לכאן גם את הלומדים, גם את הבוגרים, וכמו שוב שמעתי בהתחלה, ותודה שהביא גם אותי, כדי לשאוב מכאן את אותה בחינה של רוח הקודש, שהיא רוחם של חכמים, כמו שאומרת הגמרא מסרת בבא בתרא דף י"א, שמשחרה בית המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים, וניתנה לחכמים, לחכמי התורה שבעל פה. חג שמח. בדרך כלל אנחנו מבקשים סליחה ומתוודים על עבירות, על חטאים, על דברים שעשינו בטעות, על דברים שלא עשינו כמו שצריך. אבל יש וידוי של חוסר שאיפה, יש וידוי של אי מימוש הפוטנציאל. יש רגעים שבהם האדם מגיע לאיזושהי הרגשה שיכלתי להגיע לגבהים הרבה יותר ולא מיציתי את היכולות שלי. והוידוי הזה הוא וידוי שמגיע מתוך שמחה. את הוידוי הזה עושים דווקא בשמחת בית השואבה. דווקא שנמצאים כולם ביחד, עומדים צפופים, כשמרגישים את כולם ביחד, אבל כל אחד עם הגבהים האישיים שלו שהוא יכול להגיע, משתחווים רווחים. כל אחד מקבל פתאום את אותם ארבע עמוד שלו, ושם פורץ אותו וידוי. זה מה שאנחנו עושים בבית המדרש, זה מה שעושים בתורה והלכה. לומדים הרבה תורה, לומדים הרבה הלכה. אבל שואפים, שואפים ובעיקר מגשימים. במיוחד בתקופה האחרונה, עם כל העשייה העצמית של כל אחד ואחד.